האויב, ולא מעניין מי ייפגע בדרך. אין מוסר, אין בגץ, אין גלי בערב מיארה. תם הטקס. אנחנו באים לעזה, אנחנו באים ללבנון, אנחנו נבוא לאיראן, אנחנו נחזיר את המזרח התיכון לסיטואציה שבה הערבים מפחדים פחד מוות מיהודים. כמה אנחנו הולכים להרוג מכם, וכמה אנחנו הולכים לבצע בכם על כל אחד מ-1,300 האנשים שרצחתם. לא ראיתם מספרים כאלה בדברי ימי האומה הערבית. אני מעדכן אתכם שזה בא. למקרה שאתם מבולבלים, אני מעדכן אתכם שזה בא. מספרים שלא דמיינתם שאפשר בכלל להגיע אליהם. ואנחנו מוכנים להיכנס לבידוד בינלאומי, ומוכנים להריב עם ארצות הברית, ומוכנים להריב עם כל העולם ואחותו. כמה שנצטרך עד שכולכם, כולל כל התומכים שלכם, תעלו לפגוש את אללה, אנחנו נהרוג. שיהיה ברור. שצבא השם ב-2023, תראו, הוא קם, העמדנו אותו על הרגליים, ככה. 5 ימים העמדנו צבאות השם מוכנים לפקודה. אתם תראו את זה, עזתים. ואני יודע שאתם צופים בנו. אתם מבינים מה עשיתם? אתם מבינים מה בא? אתם מבינים, נכון? אתם מתחילים להבין מה בא. אני אומר לכם מה שאני אומר לכם כל יום. עוד לא ראיתם כלום. מה זה כלום? את הצ'ופצ'יק בכף עוד לא ראיתם. כלום לא ראיתם. כלום בחזקת כלום לא ראיתם. מדינת ישראל. הוא נלחם גם היסטורית בשם כל הצבאות של השם. הוא נושא אותם על הגב, את כל החיילים. מתקופת יהושע בן נון וצפונה. את כולם אנחנו מביאים אליכם. יש פה אירוע היסטורי, מלחמה היסטורית, ואנחנו מביאים את כל מה שיש לנו, וגם השם איתנו. כשהשם איתנו, שאללה ירחם עליכם. ירחם עליכם אללה. ברשתות החברתיות, תעשו פרי פלסטיין, תעשו את כל המסכנות שלכם, ואנחנו נבוא להשמיד אתכם. להשמיד. תעבירו את זה, תריצו את הסרטון הזה, שיראו כל החברים שלכם. מה אנחנו